הסינים באים, הם כבר כאן. יותר מ-113 אלף תיירים מסין הגיעו לישראל בשנה האחרונה, זינוק דרמטי לעומת שנים קודמות ולעומת מדינות אחרות. ישראל היא מקור מאוד אטרקטיבי לתיירות של סינים. הם מאז ומתמיד תמיד התעניינו בישראל, בהיסטוריה המאוד עתיקה של ירושלים, בתרבות היהודית שהם רואים אותה מאוד קרובה לתרבות הסינית במובן ששתיהן תרבויות עתיקות שנים של אלפי שנים. בישראל הבינו שיש כאן מכרה זהב ומאמץ תיירותי רב מתמקד בסינים. משרד התיירות החל להשקיע כספים בקמפיינים פרסומיים בסין, בתי מלון החלו להגיש ארוחות בוקר סיניות ולבצע התאמות בחדרי השינה, קפקפים במידות קטנות, פרחים אדומים וחוברות מידע בסינית. ואפילו ברשות הטבע והגנים לא נשארו אדישים. אנחנו שמנו שילוט יפה ומזמין בכבוד ראש השנה הסיני בכמה אתרים ראשיים, כמו מגידו, בניאס, קיסריה כאן, מצדה וקומראן. הנה כבר בכניסה אנחנו רואים שלט הברוכים הבאים שלנו בסינים. אנחנו בעצם מברכים אותם, ברוכים הבאים לגן הלאומי קיסריה. רשות הטבע והגנים מברכת אתכם לשנת הכלב. וכדי שכל זה יקרה, צריך מדריכים שיובילו את התיירים הסינים ברחבי ישראל, אבל בסינית. סינית, המילים של המקומות והשמות של האנשים, זה לא מה שאני ואתה שומע פונטית. השם הורדוס, שעכשיו שמענו אותו בכיתה, בסינית זה לא הורדוס, וזה לא הורדוס במבטא סיני, כמו שאתה אומר את זה בספרדית, אנגלית, צרפתית או שפה אחרת. הורדוס זה, אם אני מבטא את זה נכון, זה סינו. I love to be a tour guide because it's very exciting to show the people that they have no idea about this land and to give them the new idea to let them enjoy who I'm living here for a long time. So as a Chinese, I understand what Chinese thinking about Israel. לחניכים בקורס היהודי למורי דרך לתיירים סינים מצפות שנתיים שלמות של לימודים, אבל הצורך במדריכים הוא צורך מיידי והעתיד לא בהכרח נראה ורוד. תיקון שהוצא לאחרונה לחוק שירותי התיירות מבטל את חובת הציוות של מורה דרך ישראלי לקבוצת מטיילים שדוברת שפה ייחודית, למשל סינית. הצעת החוק הזאת היא באה לפתור בעיה קיימת. יש היום 100 מורי דרך מוסמכים בישראל שדוברי סינית. בשנת 2017 הגיעו לישראל 113 אלף תיירים סינים. זה מורה אחד ל-1,100 אנשים. מספרים שלא כל כך מסתדרים. יש וקום שצריך למלא אותו. מהשמועה האחרונה שאני שמעתי, מאנשים שמתעסקים עמוק בענף הסיני, הם הולכים לפתוח לשכת תיירות סינית בישראל. יש לנו כאן מציאות פוליטית מורכבת. יש כאן סכסוך, יש כאן כיבוש. חשוב מאוד לדעת לתווך את המציאות הזאת בצורה רב-מימדית לתייר. אך ורק מדריך מקומי יכול לעשות את זה. אני כבר שמעתי על כל מיני מקרים מאוד עזויים של מדריכים לא מוסמכים, שנתנו מידע מאוד מוטעה לתיירים. הציגו את תל אביב בתור בירת ישראל. קיסריה היא טריטוריה נפרדת מהשטח של ישראל. כל מיני המצאות שבעצם אין לך שום שליטה עליהם. ואם כבר הזכרנו את בירת ישראל, לאחר הכרזת טראמפ פרסמה סין אזהרת מסע לישראל, ובחודשים האחרונים כבר הורגשה ירידה במספר התיירים. ה